נכון על הגיטרות, אדם טל. שלום, רומי קופלמן. נור, טלי גולדפלר. בבקשה, גלעד דוברצקי. חיילים, למיניהם, אביתר לוי. מקלדות, עידו זלזניק. ועל התופים, ברק חם. סנטר, והעיבודים, דרור אלכסנדר. שלי שנים היה בסיסט שלי. גם שלי. גם שלך. גלעד. גלעד. אפרת. על הסאונד. מיקי מדינה. מיקי וילנסקי. גלעד הרב. ותודה רבה לקיקי רוטשטיין, מפיק המופע שלנו. תודה רבה אישית לך דודי, על העבודה הנהדרת שאתה עושה, על הקונפטי. ריקי. על העובדה. ריקי. ריקי, אני רוצה לשאול אותך, אתה אישי. כן. תקשיבי טוב, את לא תמיד. האיש כתב עכשיו בסדר, אני מסכימה, אפילו המחנק עומד להשתחרר. זה לא הגיהנום ובטח לא גם עדן, זה העולם שיש ואין עולם אחר. האיש כתב כאילו אין מחטפים, כאילו האוויר נותן לך הגנה, כאילו הצרות כבר מתגבשות ליופי, כאילו מעפר בורחת שושנה. בתוך אגרוף על זעם
עכשיו הכל בסדר. אתם שרים איתי? אפילו המחנק עומד להשתחרר. זה לא גיהינום, לא לא, זה גן העדן שלנו, זה העולם שיש ואין, אין עולם אחר. Thank you.